נתחיל בבירור השאלה, מה רוצה מפלגת העבודה? שתי מדינות לשני עמים, או שבכלל אין פרטנר למסע ומתן? ומה העבירה המפלגה הזו בוועידה שלה בתחילת השבוע? ולמה אנשי המפלגה בורחים מהביטוי שמאל? שלי יחימוביץ' תהיה כאן מיד. עטילה שומפלבי בחופשה, אז ענבנו עניבה, לבשנו חליפה כדי למלא את מקומו. שלום לחברת הכנסת שלי יחימוביץ', לשעבר יושבת ראש מפלגת העבודה. שלום יואב. אז קודם כל, מה העמדה המדינית של מפלגת העבודה? כי לפני שבועיים שמענו תוכנית מדינית של יושב ראש המפלגה שלך, יצחק הרצוג וראש האופוזיציה, שאומר, צריך קודם כל ביטחון, אחרי זה נדבר אולי על שלום, והשבוע אתם מעבירים תוכנית מדינית שנשמעת מאוד מוכרת, שתי מדינות לשני עמים, מסע ומתן עם הפלסטינים. אז מה אתם רוצים? כן, אני חושבת שבאמת מה שיצא בסוף, אותה החלטה שיצאה מבית ועידת מפלגת העבודה בסופו של יום, היא באמת משמשת ביטוי לקשת הדעות המדיניות, שהיא לא רחבה מדי במפלגת העבודה. דווקא בסוגיה המדינית יש בינינו די תמימות דעים. כמובן שיש גם בתוך המקום שאנחנו נמצאים, יש מי ש... הם קצת יותר ימינה וקצת יותר שמאלה. אבל סך הכל ההחלטה היא מאוזנת והיא שונה לחלוטין מהדברים שבוז'י אמר לפרנסואה הולנד. סליחה רגע, אז ועידת מפלגת העבודה קיפלה את יושב ראש המפלגה שלה? לא, אני חושבת שזה לא היה קיפול, זה היה סוג של דיאלוג. אני חושבת גם שכמפלגה דמוקרטית, האמירה של בוז'י הייתה הלכה קצת יותר מדי רחוק. קיבל תגובות, ריקושטים, וטוב שכך. טוב שכך. מפלגה דמוקרטית לא אמורה לשמוע בהודעה לתקשורת שהשתנו עמדותיה. בטח שהוועידה המדינית נמצאת מעבר לפינה. נכון, ואני חושבת שבסך הכל היה כאן סוג של דיאלוג, אני חושבת שהוא היטיב עם מפלגת העבודה בסופו של יום. היטיב עם מפלגת העבודה ואולי פגע ביושב הראש שלה. אני לא יודעת, אני חושבת, אתה יודע מה? תחושה שלי שכולם יצאו נזכרים, כי פתאום היה דיאלוג. ופתאום מדברים על נושאי המהות והתוכן. גם אם שלא, מתוך שלא לשמה היה לשמה, אז דיינו זה בסדר גמור. אבל אני רוצה להחזיר אותך. אבל אני חושבת שגם יש כאן איתות, יש כאן איתות ליורי מפלגות, שיש להם מפלגה, וגם לה יש סיי, ואני אומרת את זה בלשון המעטה. וגם את, כיושבת ראש מפלגת העבודה, די ברחת מהדיון המדיני. ויותר מזה, כשהתיחו בך שאת שמאל, את כל הזמן אמרת, מפלגת העבודה איננה שמאל. למה אתם בורחים מהשמאל? טוב, קודם כל אני רוצה להשיב לך על החלק הראשון של השאלה שלך. אתה לא יכול להשוות בין הדברים. אני נבחרתי לכנסת ונבחרתי לרשות מפלגת העבודה בזכות סדר היום החברתי. ואמרתי את זה בריש גלי. אמרתי, מדברים כל הזמן מדיני, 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 ומזניחים לחלוטין את האתוס הסוציאל-דמוקרטי של מפלגת העבודה, ואני חושבת... ואמרו לך שאת מניפה רק דגל אחד, ושוכחת את הדגל המדיני. אבל רגע, רגע, יואב, אני לא אברח חלילה מה השאלה שלך. לכן אני חושבת שזה לא דומה. זאת אומרת, אני נבחרתי על הרקע הזה, שאני מביאה את השיח החברתי, כשהוא לא היה בכלל. היה ריק טוטלי, היום זה מובן מאליו, כולם נורא נורא חברתיים. היום אנחנו במצב הפוך. היום אנחנו במצב שבו יש ריק טוטלי בעניין המדיני, וכולם נורא נורא חברתיים. אז צריך גם לראות על רקע מה זה נעשה. ודבר נוסף, גם כששמתי בראש את הסוגיה החברתית והכלכלית של מדינת ישראל, והמוסרית והפנימית, מעולם לא כפרתי ברעיון הבסיסי שאנחנו מאמינים בו, והוא שתי מדינות לשני אבל עמים. אבל כשיש איזו תחושה, בטח עכשיו בתקופה הזאת של תחרות סתימת הפיות, וההוצאה מחוץ ללגיטימציה את הביטוי שמאל, זה למעשה מישהו שמאל פחות או יותר הוא בוגד, כשאתם מנסים לברוח מהביטוי שמאל, ואת כיושבת ראש מפלגת העבודה, קדם לך אהוד ברק כיושב ראש מפלגת העבודה, קדם לשניכם יצחק רבין כיושב ראש מפלגת העבודה, זכרו לברכה, כולכם ברחתם מהביטוי שמאל. אז אתם בעצם נותנים קיסם למדורת האנשים שבעצם פוסלים את הביטוי הזה והופכים אותו ללא לגיטימי. אני חושבת שזה לא נכון. קודם כל אני חושבת שזה טבעי שמפלגה, שהיא מפלגה מרכזית, היא הקימה את המדינה. והיו בה תמיד מיצים ויונים, והיא הייתה הליבה של הקונצנזוס של החברה הישראלית. אני חושבת שזה טבעי פוליטית לבדל את עצמך ממפלגות שהן שמאלה ממך. זה לגיטימי לגמרי, לגיטימי לחלוטין. יחד עם זה, אסור פה חס וחלילה, וזה הדבר שאני רוצה להזהיר מפניו, זה להתנער, גם להתנער מהשמאל. אנחנו אמנם מפלגה יותר מרכזית ממרץ. זה אני חושב ברור לכל, אבל מצד שני יש לנו אחריות כלפי מפלגות כמו מרץ ואפילו שמאלה ממנה, ובוודאי שיש לנו אחריות
על חופש הביטוי של אותן מפלגות, ועל הזכויות הבסיסיות הדמוקרטיות. וכשאת אומרת את הדבר הזה, אז בעצם אני שומע אולי איזושהי ביקורת שלך נוכח העובדה שמפלגת העבודה, המחנה הציוני, אולי קצת שותק מדי נוכח ההצעה של ראש הממשלה בנימין נתניהו לאותו חוק 90 שמאפשר לחברי כנסת לבחור את מי הם מדיחים קודם, את מי שיותר מרגיז אותם או מי שיותר מעצבן אותם. אני חושבת שהצעות חוק אנטי-דמוקרטיות זה קו פרשת מים, שבו אין לנו מה לפזול לשום מקום. כאן המחויבות שלנו היא מאוד עמוקה כלפי אזרחי מדינת ישראל. ולסוגיית חוק ה-90 אין כאן תחום אפור. אין קשר בין הביקור הנועל והמגונה של חברי הכנסת בבתיהם של טרוריסטים רוצחים, ש... כולנו חשנו סלידה כלפיו, אני מרשה לעצמי לומר כולנו, כי זה לא רק המפלגה שלי, אלא גם מרץ לצורך העניין. אין קשר בין זה... גם חבר הכנסת איסאווי פריג' ממרץ. נכון. לכן אין קשר בין הגינוי, הגינוי והרתיעה של אותו ביקור, היא לא אקסקלוסיבית לבנימין נתניהו, עם כל הכבוד לו. היא לא יכולה לשמש לו קרדום לחפור בו. אוקיי, אבל בין זה לבין, אז הוא אומר, זה פסול בעיניי, זה פסול עד כדי כך שאני לא רוצה לראות אותם בכנסת. אז לא, אז האם מפלגת העבודה ויושב ראש מפלגת העבודה מביעים עמדה דומה לשלך, או יותר דומה לזו של נתניהו? האמת היא שלא, אני לא ערה על העמדה, עד עכשיו לא שמעתי עמדה מובהקת, אני מניחה שגם אם יש איזושהי התלבטות, אז תהיה התעשתות ואנחנו נצביע נגד. אין כאן גינגומים, אי אפשר לצאת מהמליאה, אי אפשר להיעלם, אי אפשר לטשטש את זה. כאן חייבת להיות עמדה ברורה של נגד הדבר המטורף הזה, שלחברי כנסת תהיה סמכות על פי מצבי רוח המתחלפים שלהם, להדיח חברי כנסת שנבחרו בידי ציבור. וחשוב לי לומר כאן. ובזה זה מובדל מהעובדה שחברי כנסת יכולים להדיח את הנשיא, אחרי הכל חברי הכנסת בוחרים את הנשיא. בוודאי, חברי הכנסת בוחרים את הנשיא, ולכן יש להם סמכות להדיחו במקרים מאוד מיוחדים, אבל אין להם בדל של סמכות להעיף חבר כנסת כי הוא לא מוצא חן ביניהם. זה יכול להגיע לימין, זה יכול להגיע לחרדים, זה קשור לכולנו, ואני מצפה מכל סיעות הבית לעמוד נגד. אני רוצה אבל רגע לחזור איתך למישור הפנים-מפלגתי. שתי ועידות אחרונות של מפלגת העבודה, את מגיעה, לוחצת ידיים והולכת. ישיבות הסיעה של מפלגת העבודה, המחנה הציוני, מקומך שמור, אך אינך נמצאת שם. אני לא יודעת על איזה ועידה אתה מדבר, אני מנסה לחשוב. הוועידה שהייתה ביום ראשון, וההתכנסות הזאת של המעגלים הנפתחים, המעגלים הנסגרים. לא הבנתי על מה אתה מדבר. אני מתייחס לזה כוועידה. אתה מסיק כאן מסקנות מרחיקות לכת. קודם כל, בוועידה האחרונה, הגעתי כמובן, שהייתי שם שעות ארוכות, דיברתי עם האנשים, ו... פשוט הלכתי כי הייתי בטקס ההזכרה הממלכתי לאורי אורבך, חברי האהוב, שבנוכחות נשיא המדינה, שאליו התחייבתי זמן רב קודם, הבטחתי למיכל, אשתו של אורי, ובאמת לא היה כאן דבר וחצי דבר. אוקיי, וישיבות הסיעה של המחנה הציוני, שמהם את נעדרת כבר מתחילת המושב. לא, אל תגזים, זה לא מתחילת המושב, זה... אפילו מאז השבעת הכנסת. זה מדי פעם, ואני לא הסתרתי את אי-שביעות הרצון שלי מכך שהסיעה מתנהלת כדו-ראשית. ואין לי דבר וחצי דבר נגד ציפי לבני, אני חושבת שהיא אישה ראויה, אני מכבדת אותה, מעריכה אותה. אני חושבת שההתנהלות של ישיבות סיעה דו-ראשיות, היא פוגעת בנו. היא מייצרת, היא כאילו מנציחה את ה... מנציחה קמפיין, הקמפיין מאחורינו, הוא היה נכון לשעתו, אבל יש עכשיו... בסוף התנהלות נורמטיבית של סיעה. אז אני רוצה עכשיו לדבר איתך על ארבעה שמות, נעשה את זה ממש בקצרה ברפליקות. אין סיכוי שאני אשתף איתך פעולה. לא, השם הראשון, לא השם הראשון הוא גבי אשכנזי. ומה אני אמורה להגיד? האם הוא מועמד ראוי בעיניי לראשות המפלגה? אתה... לא, אני לא אשתף איתך פעולה, אני מצטער. אמיר פרץ חזר. כל אחד מהם, אני ברכתי את אמיר על שובו, אני חושבת שזה גם מבחינה אישית ופוליטית, אני נורא שמחה על החזרה שלו, מבחינתי זאת סגירת מעגל, סליחה על הקלישאה. למרות שבתוך המעגל הזה היה גם קצת מעגל דמים ביניכם. אז לכן אני אומרת, סגירת מעגל, ואני מכבדת אותו, מעריכה אותו, ואני שמחה שהוא חוזר, כי גם אידיאולוגית אנחנו מאוד דומים, וזה... כיף לקבל סיוע אידיאולוגי. אהוד אולמרט כראש ממשלה לשעבר ייכנס לכלא ביום שני. איך את רואה את הדבר הזה?
אני חושבת שזה, אני מסתכלת על חצי הכוס המלאה, יש דין ויש דיין, יש בתי משפט בישראל, ודינו של החזק, העשיר והמקושר, כדין אדם מן השורה, לא בדיוק, אבל בכל זאת יש כאן אמירה מאוד מאוד חשובה, מוסרית, גם לגבי שחיתות שלטונית, ושם אחרון, וגם לגבי שוויון בפני החוק. ושם אחרון, שלי יחימוביץ, מתמודדת הרשות מפלגת העבודה? עדיין לא החלטתי, אבל אני אודיע לך ברגע שאני אקבל החלטה. שלי יחימוביץ, חברת הכנסת, יושבת ראש מפלגת העבודה לשעבר, תודה רבה לך. תודה רבה.